יוני בן מנחם, האחד והיחיד. שלום לך. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. אפשר להגיד כמה מילים? אני שמעתי חלק מהרעיון. בבקשה, בבקשה. אני מתפלא... אנחנו מעמידים מחירות הדיבור. אני מתפלא עליך כאיש מודיעין לשעבר, ואני מדבר גם כן כאיש מודיעין לשעבר, שלא הדגשת את חשיבות השפה הערבית. לא יכול להיות שיהיה ראש... לא יכול להיות ראש אמ"ן. זה מן הבדיהיות. זה הרי ברור לחלוטין שזה... זה בסיס המקצוענות. צריך להגיד את זה, לא יכול להיות שראש אמ"ן... אני מזיע לך, יוני. שלא שולט בשפה הערבית, ולא יכול להיות ראש שבק שלא יודע את השפה הערבית, והיה לנו כאלה כמה ראשי שבק, כמו קרמי גילון ועמי איילון, וזה דבר שצריך לשים עליו את הדגש. ובקשר לשלומי בינדר, מה שאמרתם הכל נכון, וגם שכחתם אני, ממה שאני שמעתי, אולי אמרתם, אם ככה אני מתנצל מראש, אם לא שמעתי, לא הזכרתם בכלל את חלקו, בעניין של המחדל של השבעה באוקטובר, בראש, שהוא היה ראש חטיבת המבצעים. ויש על זה כבר כל מיני תחקירים ופרסומים, שמעידים, ששמים סימן שאלה גדול על התחקיר, אני שם את המילה תחקיר כביכול, שעשה לו הרמטכ"ל והכשיר אותו. וזה מעולם לא נחשף, זה צריך לבוא לעיני הציבור, ואנחנו רוצים לראות. מה בדיוק אומר התחקיר הזה, וזה שהרמטכ"ל אומר, אני בדקתי, זה בסדר, תרשה לי לפקפק בעניין הזה, וחובתו של הרמטכ"ל, במיוחד אחרי השבעה באוקטובר, שהדבר הזה, שתהיה שקיפות מלאה, ולא להסתיר את התחקירים מהציבור, זה חייב להיות גלוי בעיני הציבור, וזה דבר חמור מאוד. עכשיו, לגבי העניין של אמן, כל מה שאמרתם הוא נכון, צריך אבל להוציא את אמן, לא רק את חטיבת המחקר המדיני שאמר המרואיין לפניי רונן כהן, לא רק את, צריך להוציא את כל המודיעין ולהפריט אותו, אני כבר דיברתי על זה אצלכם בערוץ, להפריט אותו ולהפוך אותו כמו למודיעין האמריקאי שהוא לא כפוף לצבא האמריקאי, הוא גוף עצמאי, יש מנהלת מודיעין לאומי, והאנשים שבו הם אזרחים, לא אנשי צבא, וזה נותן להם גם אופק תעסוקתי ומשכורות יותר גדולות ורצון להשקיע, ולחייב את ידיעת השפה הערבית וכדומה וכדומה. זה יהפוך את הארגון הזה לגוף בלתי תלוי, גוף עצמאי שיכול לתת הערכות מצוינות. עכשיו אני רק רוצה נקודה אחרונה לומר לך, שיש כבר, אני לא יודע אם אתה יודע, אומנם אתה איש מודיעין ותיק, אבל... אני לפחות יודע שיש כבר קבוצה גדולה מאוד של יוצאי אמן, אנשים בכירים מאוד, לא רק יוצאי אמן, גם יוצאי שבק, יוצאי מוסד, שהיא התארגנה בחודשים האחרונים, והיא מכינה ניירות עבודה עם המלצות בכיוון הזה שאני דיברתי עליו, וכמובן כיוונים נוספים, והיא מתכננת להגיש את זה לוועדת החקירה שתקום, לכשתקום איזושהי ועדת חקירה, ואני מאוד מקווה שמי שלא יהיה ראש הממשלה יאמץ את ההמלצות האלה, מכיוון שאני, ממה שאני למדתי, הם הולכים בכיוון נכון, וחייבים לעשות את השינוי במערכת המודיעינית. עכשיו, מה שאנחנו רואים, מה שקורה עכשיו עם ראש אמ"ן החדש, שלומי בינדר, זה דבר שהוא המשך של החונטה הקיימת, מינוי ללא שום שיקולים מקצועיים, מינוי מוטעה, בלי שלראש הממשלה יש סמכות להתערב במינוי הזה, שסוגרים אותו הרמטכ"ל ושר הביטחון בינם לבין עצמם, זה מקרין באופן שלילי ביותר על החיל, על חיל המודיעין. אני יכול להגיד לך שאני מדבר עם הרבה אנשים שמשרתים בחיל הזה, וכולם מוכזבים מאוד ממה שקרה, ואומרים, אין פה accountability בכלל, מה קורה פה? והדבר הכי חמור, הדבר הכי חמור שקורה ביחידה שאתה ואני שירתנו בה, יחידה 8200, זה שתת אלוף יוסי שריאל, מפקד היחידה, כן, שאחראי למחדל הגדול הזה, אחרי ראש אמ"ן, הוא ממשיך לשבת אל הכיסא, כבר שנה עוד מעט,
נאחז בקרנות המזבח, וגם אני שומע מתוך היחידה כל מיני אנשים שאומרים שהוא טוען שהוא בכלל אין לו שום אחריות והוא לא אשם. וזה הדבר החמור ביותר שיכול להיות, ואני מצפה מראש אמן החדש, שלומי בינדר, שהמהלך הראשון שהוא יעשה, שהוא יוליך את מפקד 8200 הביתה, זה לא יכול להיות הדבר הזה, זה אחת השערות הכי גדולות. יוני, זה לא יכול לקרות, מכיוון ששניהם היו שותפים לפשלה. הרי כל הסיפור הזה נועד למנוע את התיקון. זה שהרמטכ"ל הפשלן מינה את שלומי בינדר הפשלן, כדי שלא יסלק את שריאל הפשלן, זה פה חונטה של הפשלנים, שכשלה לקראת השבעה באוקטובר. זאת אומרת, תבין, הכישלון לא היה בשבעה באוקטובר. הכישלון של השבעה באוקטובר נבע מזמן ארוך מאוד של כישלון מקצועי, של חוסר הבנה של מה שקורה בעזה, של איבוד המקורות שהיו בעזה, שהשבק שלא שימר את היכולת המודיעינית בעזה, של מערכים ב-8200 שהיו מכוונים לפעול על מה שקורה בעזה, שנסגרו, שננעלו, שפוטרו, שהודממו, והמערכת, הפשלה שלה היא מתמשכת, היא הגיעה לשיא שלה בשבעה באוקטובר, בשבעה באוקטובר התגלה עד כמה שהמערכת חלולה, עד כמה שהמערכת רוקנה מתוכן, זה מה שקרה בשבעה באוקטובר. אז עכשיו כן, כל מי ש... אני ראיתי כל... שקצת התלהבת, עכשיו ברעיון איתי, קצת התלהבת מהמבצע, מהמכה המקדימה, שהייתה לצהל על החיזבאללה, שהייתה כנראה טובה מאוד מבחינה מודיעינית, אבל אני מאוד מודאג עדיין, כיוון שאני חושב ששום דבר לא השתנה במערכת המודיעין, ואני אגיד לך למה אני מתכוון. הערכה שניתנה על הדרג המדיני על ידי אמן, לא כללה את האפשרות שהאיראנים יגיבו באופן צבאי, בצורה יותר חמורה ממה שהם הגיבו ב-14 באפריל, כלומר, אז הם שיגרו יותר מ-300 טילים וכתבאמים, והדבר הזה לא ניתן בהערכה לדרג המדיני, כמה שאני הבנתי נאמר לדרג המדיני, אל תיקחו אחריות, והאיראנים יבלעו את זה, הם לא יוכלו להוכיח שזה ישראל, וככה אנחנו נצא מהסיפור הזה, ובאמת ישראל לא לקחה על זה אחריות, אבל כפי שאתה רואה, ההערכה הזאת היא שגויה, וזה מאוד מטריד, זאת אומרת שכל ה... כשלים בהערכת האמן לא תוקנו, אותם האנשים שהעריכו שחמאס מורתע, הם גם מעריכים שאיראן לא תגיב, אז צריך להדליק לנו פה אור אדום גדול מאוד. כאן מדובר, אם כן ינקמו, לא ינקמו, זה עניין של הערכה אסטרטגית, ואותם גורמי הערכה של מערך המודיעין הכולל של מדינת ישראל, לא יודעים לעשות הערכה אסטרטגית, ואיך אני יודע? נכשלו בשבעה באוקטובר של כן של שנה שעברה, נכשלו במאי 2021 בשומר חומות, לא צפו את זה מה שקרה אז, ונכשלו כאשר בתהליך שהעביר את השגרירות האמריקאית לירושלים. זה התחיל בהכרזה בדצמבר 17 שטראמפ הכיר בירושלים כבירת ישראל, הייתה אז הערכה של שבק ששערי הגיהנום ייפתחו והעולם האסלאמי ישתולל ותהיה אינטיפאדה נורמלית, והחמור יותר לקראת 14 במאי 2018 כשמלאו למדינת ישראל 70 שנה, שבאותו יום הם פתחו, האמריקאים פתחו את השגרירות שלהם בירושלים. הערכת שבק הייתה שפה זה יוליך לפיצוץ מזרח תיכוני ענק, והם הזהירו את הממשלה מהדבר הזה, והזהירו את כל מי שרק רצה לשמוע, שזה הולך להיות נורא והיום. טעו! טעו! השגרירות שמה, והדבר הזה, אולי היה לזה השלכה אחרת לאחר מכן, אבל הם טעו בגדול על זה שהאירוע עצמו יפתח אינטיפאדה לא נורמלי. זאת אומרת, שהם טובים מאוד בערכה או במידע. עד כמה שאני זוכר, ביום של הפתיחה של השגרירות, היו הצעדות השיבה, והייתה הסתערות גדולה מאוד על הגדר ברצועת עזה, ונהרגו שם יותר מ-100 פלסטינים, אם אני לא טועה. כן, אבל אל תשכח שבזכות בגץ, בכלל ההפגנות הללו יוכלו להתקיים ולא לעצור בפרימטר. בזה הם יוכלו להגיע עד הגדר, ולכן גם נהרגו. מכיוון שהיה איום אז שהם יפרצו, כמו שפרצו לאחר מכן. מה שאני אומר זה ש...
גורמי המודיעין שלנו הם חזקים מאוד בטקטיקה. וטוב שכך, צריך לתקוף את המחבל פה ואת, ואת המנהרה שם, זה ברור. אבל איפה האסטרטגיה? איפה הראייה האסטרטגית? איפה הראייה התרבותית? איפה הראייה של הג'יהאד והתפיסות החברתיות והדתיות שמניעות את כל המערכת הזאת כנגדנו? שם זה הוזנח. אין כמעט גופים שעוסקים בדברים הללו, אין כמעט ניירות מודיעינים שמסתובבים על זה. כי מי אכפת לו מה חושבים שם ומה חושבת איזושהי כת שיעית שנמצאת, החוג'תיה למשל, באיראן או דברים כאלו, שיש לזה השלכה. אבל זה באסטרטגיה, זה לא בטקטיקה, ולכן זה לא חשוב. וזה לדעתי חלק מהבעיה שלנו. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.